40 ימים בימי קציר חיטים. למה צריך להגיד שזה בימי קציר חיטים? מה זה חשוב שההמשך הוא בימי קציר חיטים? לחום. נכון. שמדליק את האש. או, זה חשוב להמשך, הוא עומד לשרוף את השדות. נכון? אבל זה גם ממשיך את החריש. היה חריש, הוא הולך חרשתם בעגלתים, עכשיו קוצרים את מה שחרשו, נכון? הם נתנו את בתי אשת, אשת שמשון למרעהו, כן? דיברנו על זה שהחריש חרשתם בעגלתי, זה קצת גם ביטוי לזה שמישהו אחר שכב עם אשתו, נכון? דיברנו על זה קצת בפעם הקודמת, אז אחרי החריש יש קוצר, מי ש... או, יש לזה בסוף גם קוצר. ויהי מימים בימי קציר חיטים, ויפקוד שמשון את אשתו בגדי עזים. מזכיר לנו קצת את יהודה, אחד מאבות אבותיו, כן, גם הוא ירד לתמנה, גם הוא פוקד אותה בגדי עזים, כל הסיפור. באיזשהו מקום אולי כל ההשוואות האלה ליהודה ותמר שיש פה, באות לרמוז לנו לאותה נקודה שזה רומז אצל יהודה, שזה אומר אצל יהודה. מה זה אומר אצל יהודה? חז"ל אומרים שיעקב וסקוב תעניתו, אחים וסקן תעניתו וכו', וראובן וסקוב תעניתו, והקדוש ברוך הוא מה היה? מתעסק בורא אורו של משיח. נכון, אנחנו מסתכלים על שמשון, סיפור מאוד מאוד קשה. כן, הוא יורד אל פלישתים, עולה אישה, לוקח אישה פלישתית וכו'. זה הנקודה. זה אורו של משיח. בתוך כל הנמיכות הזאת והנמוך, כמה שזה יורד, הקדוש ברוך הוא מופיע גאולה מתוך זה. זה ההשוואה ליהודה. ויפקוד שמשון את אשתו בגדי עזים, ויאמר אבוה אל אשתי החדרה, ולא נתנו אביה לבוא. ויאמר אביה, אמור אמרתי, כי שנוס נתן. אני חשבתי ששנאת אותם, באמת ובצדק, כי הרי היא גילתה וכל הסיפור. ואתננה למרעך, הלא אחותה הקטנה, טובה ממנה, כן, מה הבעיה, אז בוא נחליף, כן, אם זה קצת מזכיר לכם, יעקב אבינו ככה זה מקום. הלא אחותה הקטנה טובה ממנה, תהינה לך תחתיה. ויאמר להם שמשון, ניקיתי הפעם מפלישתים, כי עושה אני עמם רעה. ניקיתי לנקום, כן? נקה, לא ינקה. ויאמר להם שמשון, ניקיתי הפעם מפלישתים, כי עושה אני עמם רעה. פעם אני אחזיר להם. כלומר, שמשון לא רואה באבא שלה את, את הבעיה, אלא הבעיה היא... כן, במה שהם עשו לו, פעם שבכל הסיפור מקודם, פעם אני אגמור איתם, אבל ממש לא בא אליו איתנו, כן? ויאמר להם שמשון, ניקיתי הפעם מפלישתים כי עושה אני עמם רעה, וכמובן אצל שמשון הכל אישי. למה הכל אישי? למה זה חשוב שאני נוקם על מה שהם עשו לי? לא, אתה לא תגיד. שלא ינקרו אחרי זה לעם ישראל. כן, הכל אישי כדי כי הוא מגן על עם ישראל. אם זה יהיה לאומי, אז בסופו של דבר, אז הם יחזרו לנקום מעם ישראל? לא, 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 זה סיפור אישי ביני ובינם, אנחנו נראה שזה חוזר הרבה. ניקיתי הפעם מפלישתים כי עושה אני עמם רעה, וילך שמשון, ויקוד 300 שועלים, ויקח לפיד, ויפן זנב אל זנב, וישם לפיד אחד בין שני הזנבות בתווך. זה מעניין, זה סיפור מעניין כשעצמו, זה גם מאוד מאוד קשה, לתפוס 300 שועלים, כן? אני מניח שזה לא מניח, הוא הולך ותופס 300 שועלים, ואז הוא... בבת אחת את כל הלפידים, אתה תופס שני שואלים, שחרר, תופס שני שואלים, שחרר. בעיניי זה גם יותר עושה אפקט, זה לא באותו אזור, אלא הוא מסתובב ושורף פשוט את כל השטח. כן, שורף את כל הזה. אם מקודם נזכרנו ככה ביעקב אבינו, בסיפור עם אבוה תנה את אשתי ואבוה אליה, כן, אבוה אל אשתי חדרה, קצת מזכיר את יעקב אבינו, אז הפעם זה קצת מזכיר את אברהם אבינו, העניין של לפיד שעובר בתווך, בברית בין הבתרים. נכון? יש רק שם, הביטוי בתווך ולפיד, לפיד אש שעובר בתווך, זה רק פה וגם פה, ועשם לפיד אחד משני הזנבות בתווך. מה, למה, מה התזכורות האלה? מהאבות, מיעקב אבינו, מאברהם אבינו? תזכורות, אני מציע כמובן, אפשר לכל מציע דברים אחרים, אני מציע שכל התזכורות האלה, הם מעצימים פה את תחושת הגלות. גם אצל יעקב אבינו, זה יעקב אבינו, הוא האבא שיוצא לגלות, כן, אל לבן, ושמה, כי אתה בגלות, אז לוקחים לך את אשתך, מחליפים לך אותה. כן, אתה אפילו לא שולט בזה. זה אצל יעקב אבינו, ואותו דבר, הביטוי של ברית בין הבתרים בוודאי מחזיר אותנו אל הגלות. כן? כל ברית הבתרים, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך, כל מה שמסמן שם המעבר הזה, זה הנושא הזה של הגלות. יש פה שופט, שהוא נמצא בודד, כמו יעקב אבינו למשל, בארץ זרה, כן? ממש נמצא בגלות. כפשוטו, זה הרמיזות האלה.
ועשם לפיד אחד, בין שני הזה, נבות ותבל. כן, זנב לשואלים. ויבער אש בלפידים, וישלח בכמות פלישתים, ויבער מגדיש ועד כמה ועד כרם זית, שורף הכל. בכמות, בדיוק כמה, זה אומר שהחיטה כבר עומדת בשלה יבשה, בדיוק ברגע הזה, לשרוף את הכל. הם שרפו, הם אימו, הרי למה הוא שורף? זה מידה כנגד מידה, אתם איימתם על אשתי לשרוף לה את הבית, אז אני אשרוף לכם. רק שאתם עשיתם בקטן, איימתם בקטן, אני גם עושה, כאילו, אבל הכל לגמרי מידה כנגד מידה, כדי שיובן שזה לא, אני לא ממציא פה איזה משהו, אלא הכל הוא מידה כנגד מידה. אתם עשיתם לי, אני מחזיר לכם. ויאמרו פלישתי, מי עשה זאת? ויאמרו, שמשון, חתן התימני. כן, החתן של ההוא מתימנה, כי לקח את אשתו, והתנה למראהו. את מי פלישתים האשמים, כמובן? את האבא של אשתו, לא, זה לא שמשון אשם, זה האבא אשם. אתם יודעים, זה בדיוק, אם אתם יודעים, זה מוכר לכם, אז זה כמו אצלנו היום, המחבל לא אשם, אבל זה... בגלל שצהל, כן, הרס לבן דוד שלו את הבית, אז הוא הלך לנקום. זה הרי טבעי לגמרי, נכון? שבאדם... כן, כן, זה, אם אתם מכירים, זה בדיוק כאן, רק אצלנו זה הפעם. הפוך, כן, מהצד שלנו. והיה לו פלישתים, וישרפו אותם ואת אביה באש. אז הם מחסלים אותם, שורפים אותם. כן, זה בדיוק סיפור יהודה ותמר, רק שפה היא באמת ניצלת עד הסוף, לא ניצלת, נשרפת לגמרי. ויאמר להם שמשון, אם תעשון כזאת, כי אם ניקמתי בכם לאחר יחדל, הכל אישי, אתם עושים לכאן, אני אחזיר לכם עוד יותר, ואחר יחדל, אבל אחר כך זה, כן, אבל צריך שהחשבון יהיה שווה, אבל הכל אישי, כן, הכל, אתם עושים לי, עד שהחשבון יהיה שווה. ויח אותם שוק על ירך, מכה גדולה, וירד וישב בסקיף סלע איתם. אז הוא מכה אותם, מכה בפלישתים, לא כתוב כמה, מכה גדולה, כן, כנראה כמות נכבדה. כמה אכפת לנו מאשתו שהוא היה מוכן להסתכן בנקמה הזאת? בנקמה, אז תלוי איך מבינים את המשפט הראשון שכתוב בסוף, בתחילת פרק י' ד' כי טוענה הוא מבקש מפלישתים. אפשר להבין כי טוענה הוא מבקש מפלישתים, שזה משפט שעולה בפסוק פרק י' ד' פסוק ד' ואבי ואמו לא ידעו כי מאדוני היא כי טוענה הוא מבקש מפלישתים. אם מבינים שזה הולך על השם, כי טוענה הוא מבקש זה השם, אז שמשון מאוד אכפת לו מאשתו. אם מבינים את זה על שמשון, שנראה לי שזה יותר הפשט, בסדר? כן, בפסוק, אז כנראה אולי לא אכפת לו בכלל. הוא חפש תירוץ, כאילו. כן, רק היה, כן. בשבילו זה רק התירוץ. נראה שההמשך גם תומך בפשט הזה. לעניות דעתי, זה כתוב בכוונה בצורה דו-משמעית. שמשון מחפש טוענה, וגם הקדוש ברוך הוא. לפעמים הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא אפילו פועל דרכו. מה פירוש הביטוי שוק על ירך? שוק על ירך זה ביטוי, בתנ״ך לפעמים יש לנו ביטויים כאלה מחוט ועד שרוך נעל. כן? זה מהודו ועד כושט, חז"ל, מחלוקת חז"ל בגמרא, זה לא בדיוק. שוק על ירך זה לכאורה שני עברי קרובים, אבל כאילו הכל. כמו מחוט ועד שרוך נעל, זה אומר הכל. הרי זה חוץ ועד שרוך נעל זה מאוד קרוב, כן? לא, זה הכל. זה שוק על ירך. כן. זה לא משוק ועד ירך. כן, כן, אני מבין, מסכים עם מה שאתה אומר, שוק על ירך, גם שוק וגם את ה... כן? האנשים על אנשים, נכון? ויבואו האנשים על אנשים. על, כלומר, גם אנשים וגם. אתה חושב שהוא כאילו... לא יודע. באמת, באיתורים פלישתיים, אתם מכירים, סתם, זה מעניין ארכיאולוגית, אבל זה לא קשור פה לסיפור. באיתורים ארכיאולוגיים, אז רואים שהפלישתים, הם היו מגיעים לקרב, הם היו חצי רומים. כלומר, הם היו הולכים עם מין חצאית כזאת קצרה, ובאמת הם היו חשופים לגמרי, גם השוק וגם הירך. אני לא יודע אם זה קשור דווקא לזה, כן? לא יודע. בכל אופן, שוק על ירך, הכוונה שוק, אנשים על אנשים, כן? גם וגם. ואנחנו שוק על ירך, מכה גדולה, וירד וישב בסעיף סלע איתם. המשפט הזה, וירד וישב בסעיף סלע איתם, הוא כמובן לא יכול להיות. כי מי, איפה שהוא לא היה באזור פלישתים, סלע איתם נמצאת איפה שהוא באזור יהודה, מאוד מקובל לזהות אותה ליד אפרת. כן? ליד עין איתם. עין איתם, הייתה אחד המעיינות שממנו היו מביאים מים לבית המקדש. כן? עד היום יש שם, כן? מעיין שממנו ממלאים את ברכות שלמה. אז זה לא יכול להיות וירד, אלא כמובן שהסיפור שלנו הוא וירד, זה וירידה רוחנית, הירידה, הבדידות של שמשון, כן? אנחנו רואים את זה הרבה, אצל שמשון את הביטוי הזה וירד, נראה את זה עוד מעט עוד פעם. וירד וישב בסעיף סלע איתם. סעיף בתנ״ך, מערה. סעיף בתנ״ך מערה. דוגמה, ישעיהו פרק ב'.
לבוא בנקרות הצורים ובסעיפי הסלעים מפני פחד אדוני ומהדר גאונו. נקרות הצורים ובסעיפי הסלעים. בין הסעיף הסלע, אז הוא יושב, אז איזה בדידות. שמשון בודד מאוד, גם כשהוא עולה לאזור יהודה, הוא לבדו באיזושהי מערה. אין לו איפה להיות. אין לו איפה להיות. יכול להיות שהוא גם בכוונה לא, לא הולך לשום מקום, כי הרי מה, תכף נראה שפלישתים ירדפו אותו, אז הוא חייב לי, אז הוא ממש לבד לבד. וירד וישב בסעיף סלע איתם. ויעלו פלישתים, הנה, ויחנו ביהודה, וינטשו בלחי. ינטשו זה שהם חונים בצורה פזורה. הם מינם נטושים על פני השדה, רואים את זה אצל דוד כשהוא תוקף את המלך. וינטשו בלחי. ויום, ויאמרו איש יהודה, למה עליתם עלינו? כן? אתם רואים, פלישתים הם עולים, כן? הם במצב של עלייה, ויעלו פלישתים, למה עליתם עלינו? ויאמרו, אסור את שמשון, עלינו לעשות לו כאשר עשה לנו. עוד פעם, הוא עשה לנו, כן, זה מה זהו. וירדו 3,000 איש מיהודה אל סעיף סלע איתם. שימו לב, כן, עוד פעם, הירידה. כמה צריך 3,000 איש? נכון, תבינו מה זה. 3,000 איש, כמה פלישתים היו שם? כמה פלישתים היו? אנחנו יודעים בערך, כ-1,000 אנשים, נכון? נראה עוד 100. נראה בהמשך, היו בערך 1,000. 1,000 פלישתים, 3,000 איש מיהודה. זה משנה, הם לא באים אחד על השני, הם 3,000 חיים אחת לשמשון. כן, כן. את שמשון באמת צריך 3,000, זה נראה בהמשך. אבל המדהים הוא ש-1,000 איש מפלישתים מצליחים להזיז 3,000 איש מיהודה. הלו, אתם הרבה יותר. זה בשטח שלכם. כאילו... וירדו 3,000 איש מיהודה אל סעיף סלע איתם, ואמרו לשמשון, הלא ידעת כי מושלים בנו פלישתים, מה זאת עשית לנו? נו, באמת, למה אתה עושה צרות? איזה נמיכות קומה. כן, זה השיא של ספר שופטים. מבחינת מלחמות האחים, זה השיא. זה היה טוב. כאילו, שמסגירים את השופט אל האויב. אפקט הרתעה. כן, מה? אפקט הרתעה. כן, ממש אפקט הרתעה. כן, אבל זה באמת, כן, ממש לא יאומן. באמת נורא והיום מה שקורה כאן. וכן, פילגש בגבעה אני מזכירה בתחילת שופטים. זה אמרנו בסוף תקופת השופטים, וזה ממש השיא של השיא, להסגיר את השופט שלך אל האויב, זה שאמור, כן, המושיע, הגיבור, להסגיר אותך. כתוב, הוא שפט, הוא ישפוט את ישראל. אתה יודע שהוא לא היה שופט ששפט אנשים. כן, הוא היה שופט כמו, כן, שעשה שפטים בגויים. זה גם סוג של שופט, לעשות שפטים זה גם לשפוט. הלאה, ויראו 3,000 איש מיהודה, סעיף סלידם אמרו לו שמשון, אני לא יודעת כי מושלים לנו בשביל, מה זאת עשית לנו? והוא אומר להם, כאשר עשו לי, כן, עשיתי להם, מה אתם רוצים? אני רק החזרתי, כן? זה חמור מאוד ילדותית. זה הוא בכוונה לא רוצה לערב אותם, כי הוא באיזשהו מקום הוא מגן עליהם. מגן עליהם. אם זה יהפך, הוא יגיד, אני מגן עליכם, אני מייצג אתכם, אז הוא מכניס גם אותם לעסק. לא, אני משהו משפחתי. איך זה למיזות ב... ככה אני מבין. זה סוג של שועל בודד שהוא לא רוצה לסכן את הציבור, הוא מבין את המצב. מצד שני, אני כן חושב שרואים שהוא מנסה לעורר אותם. עצם זה שהוא עולה לסעיף סלע איתם, יש בזה איזושהי מטרה לעורר אותם. אפילו בפרק הקודם פגשנו את האריה, דיברנו על זה שזה סמל של שבט יהודה, האריה המת. עכשיו נפגוש את החמור. חמור זה גם סמל של שבט יהודה. נכון, עשרי לגפן עירו, עשרקה בניית עונו. כן, זה גם סמל של שבט יהודה. כל הסמלים פה הם סמלים של שבט יהודה. זה שהוא נזיר, גפן ויין, זה סמלים של שבט יהודה. כלומר, כל הסמלים ששמשון חי מסתובב בהם, זה סמלים של שבט יהודה, הוא מנסה לעורר את השבט, אבל השבט הוא חמור מת. כן, ולכי חמור. ויאמרו לו, לאסורך ירדנו לתתך ביד פלישתים. כן, אנחנו רק, סוחה ירדנו רק כדי זה, רק לתת אותך. ויאמרו להם, ויאמר להם שמשון, הישבעון לי, פן תפגעון בי אתם. למה? כי מלחם אני לא. כי? אותם, אני אסדרים להם. מלחם אני לא רוצה. אני חושב, לכן אני שאלתי, אני חושב שזה לא אני לא רוצה. אני לא יכול. אני לא יכול. כלומר, הכוח שלו הוא כוח שפועל רק נגד פלישתים. בסדר? ותצלח עליו רוח השם, ואז רק יש לו כוח. אבל הוא לא הכוח הוא לא פועל נגד זה. ולכן כל עוד אתם לא עושים לשום דבר, אני אין שום בעיה. כנגד עם ישראל אין לו כוח. הכוח הוא לא כוח שלו.
ולכן נראה לי יותר ככה. יישבעו לי פן תפגעון בי אתם. ויאמרו לו לאמור, לא, כי אסור מאסורך ומתנוך בידם, והמת לא נמיתך, ויעשרו בשניים אבותים חדשים, ויעלוהו מן הסלע. אז בשביל זה רצתי לאותו, להביא לכם את זה. זה קטע מעולם קטן, אתם רואים, אני אוהב לשמור עולם קטן. כדי להבין את הסיפור שלנו. זה נילי, מחתרת נילי, כן? אני לא אקרא את הכל, אתם יכולים להיות רגועים. אני אקרא לכם עיקרי דברים. כן, עיקרי דברים. על מחתרת נילי, כי באמת אם מבינים את הסיפור הזה, מבינים את הסיפור הזה. המחתרת היהודית הזאת, זאת המחתרת הראשונה, מאז מרד בר כוכבא, נוסדה בתחילת מלחמת העולם הראשונה, שנת 1915, כדי לסלק את השלטון העות'מאני, שמאוד הציק ליהודים. בשיאה, בשיא של המחתרת, היו בה 30 אנשים. שנבין על מה מדובר, כן? זה היה כל המחתרת. כן? וכשבסוף הבריטים כבשו את הארץ, כבר רובם היו מתים. רוב ה-30 כבר לא היו בין החיים. חיו פה 85 אלף יהודים ב-1915, למעלה לא יודעים את זה, למעלה מ-25 אלף מתוכם מתו ברעב במהלך מלחמת העולם הראשון. המצב הארץ היה נורא. בשלהי 1914 דרשו העות'מאנים היהודים למסור את כל הנשק שהיה במושבות, ולפעמים עצרו עוברים ושבים, וסתם גירשו אותם באוניות למצרים, סגרו את כל העיתונים העבריים, וכבר היה ברקע את הרצח של העם הארמני, גם כן שהעות'מאנים עשו. היה חשש מאוד גדול פה שיהיה גורל דומה. בלבנון, העות'מאנים הגלו את כל הנוצרים, 200 אלף נוצרים הגלו אותם, וכ-200 אלף מהנוצרים נספו מרעב בלבנון, לאחר שהעות'מאנים מנעו מהם מזון. כלומר, היה חשש מאוד כבד שגם בארץ זה מה שיקרה ליהודים, וזה אכן קרה, כלומר, מתו פה עשרות אלפי יהודים, במהלך מלחמת העולם הראשונה. נדמה לי אפילו, מדובר על ילדים של בר ילבין, שני ילדים שלו שנפטרו ברעב. מרעב, פשוט כבשו אותם. אז במהלך הסיפור, אם אני זוכר ככה טוב. טוב, אהרון אהרונסון. אהרון אהרונסון היה מדען, פורץ דרך, אם החיטה וכו', והוא מייסד את המחתרת, הוא מבין שזה. מבין שחייבים לגרש מפה את העות'מאנים. ויחד עם העוזר שלו, שקראו לו אבשלום פיינברג, באמת אתם מכירים את השם, ואח שלו שקראו לו אלכסנדר אהרונסון, הם מחליטים למחתרת. הבריטים אגב לא מתלהבים, כאילו, בהתחלה הם מנסים ליצור קשר עם הבריטים, הם לא מצליחים, והבריטים מחזירים אותם, ניסיונות כושלים. בסופו של דבר, כן, באחד הניסיונות להגיע למצרים, כ"ו בטבת, תרע"ז, על יד רפיח, הותקפו בידי בדואים, אבשלום פיינברג ויוסף לישנסקי. סיפור הידוע. כן, אבשלום, שכן, לישנסקי היה איזה שומר מהמושבה, שהצטרף לנילי. נכון, אחר כך מצאו אותו, כן, הרבה אחרי קום המדינה. בהתקפה נהרג פיינברג ולישנסקי נפצע. בהתחלה, אגב, חשדו בלישנסקי שהוא הרג את פיינברג. כן, כן, יש שם סיפור של מישהו שהתאהב במישהו. כן, כן, יש שם קצת איזה סיפור, כן. היו פה כל מיני... אבל חשדו בו שהוא עבדו, חשדו בו שהוא פשוט רצה עבדו, כי הוא חזר לבד. בסדר, בקיצור, בסופו של דבר, בעקיפין, זה גם הוביל לחשיפת הזה. בהתחלה יש שמועות של לישנסקי רצח את פיינברג. בכל אופן, נאמן בלקינט, שהיה חבר יהדות של פיינברג, הלך לחפש אותו, ואז נלכד על ידי הבריטים, ומתוך זה זה גם... בכל אופן, בואו נקרא קצת הלאה. איך זה עובד? זה בעיקרון עבד שהייתה אונייה שקראו לה מנגם, אני אומר את זה מעין זיכרון, כתוב פה אפשר, שהאונייה הבריטית שעברה תמיד מול זיכרון יעקב, והייתה עושה איזה סימן עם העשן או משהו כזה, והם היו מאותתים לה, ואם היה להם חומר, אז היא הייתה בלילה מגיעה לחוף, והם היו נותנים להם את החומר שהיה להם, כל המידע שהם אספו, כן, כתוב מנגם באמת, ו... כן, ככה היו מעבירים ידיעות, היו הרבה ידיעות, היה להם חפרפרות בכל מיני, זה היה אפילו שני ערבים ששיתפו איתם פעולה, שני ערבים נוצרים ששיתפו פעולה עם המחתרת, היה להם רופאים בכל מיני גדודים עות'מאנים ששיתפו פעולה, אנשים שצפו על תחנות רכבת, הם ידעו להעביר את כל מיני ידע מידע, ניתן דוגמאות פה, כמה תותחי הרים נשלחו לחזית וכמה נשארו, עמדות הסוללות של התותחים, מפקד המחנה בירושלים הוגלה לאנטוליה, מפקד הגרמני טילר וכל המטה שלו נהרגו באזיה על ידי פצצה מהאווירון האנגלי, ממש כתיאורים, מפות של אזורים, הם מעבירים לאנגלים הרבה מידע, נדמה לי שהנה כתוב פה אפשר, הערכה הבריטית הייתה שהמודיעין שסיפקה נילי חסך חיים של 30 אלף חיילים בריטים.
מה שלא יודעים על, על המחתרת, שהדבר העיקרי שהיא עשתה זה לא היה לספק מידע על הבריטים, אלא לקבל מהבריטים, דרך הבריטים, לא מהבריטים, הרבה כסף. המון המון כסף הם קיבלו דרך הבריטים, כסף שנאסף בארצות הברית ובאנגליה, לטובת יהודי ארץ ישראל. זה כתוב פה, במקביל לכך, אהרון אהרונסון בא לגייס סכומי כסף גדולים במצרים, אנשי משלוחים לארץ, המן הגם, האונייה, העבירה ליישוב היהודי בארץ באמצעות נילי, בין 20 ל-25 אלף לירות טורקיות בזהב, מטורפת, שנאספו מיהודים מכל רחבי העולם, כדי שאנשים לא ימותו ברעב, כאילו לקנות ליהודי ארץ ישראל אוכל. הכסף הוא עבר בידי המחתרת לוועד ההגירה, שבראשות ראש העיר תל אביב מאיר דיזנגוף, וזה דאג לחלק את הכספים לנצרכים. מדהים. אז הם הצילו עשרות אלפי אנשים מרעב, בארץ. זה חשוב להמשך. ואז כל הסיפור עם יוני הדואר, אתם בטח מכירים את זה, מספר שרה גיבורת נילי, הם השתמשו ביוני דואר, היונים לא היו כל כך מעולפות, או אנשים לא ידעו להשתמש ביונים. לא, בקיצור, לא תיימו עם היונים את הסיפור הזה, ואחת היונים לוחתת באיזה, אצל פקיד טורקי, והוא רואה שיש לה פתק, הוא אמנם לא מבין את הפתק, אבל האוטומנים מבינים שיש איזה משהו, והם שוחטים ישר כמובן, בנילי שוחטים ישר את כל היונים וזה, אבל זה כבר היה מאוחר מדי, התלבטו, כן להמשיך, לא להמשיך. ובלקינד, כן, רוצה לצאת למצרים, בסופו של דבר הוא יוצא למצרים לבד והוא נתפס על ידי שודדים בדואים ומוסגר לטורקים והטורקים מגלים אצלו רשימות צבאיות וכל מיני דברים כאלה. הם מבינים שיש מחתרת, הם מבינים שהמחתרת יהודית והם גם מבינים מאיפה המחתרת והם מחפשים בכל אזור השרון וזיכרון יעקב וכולי, תופסים היהודים מהר מאוד הם גילו, הם תפסו ארבע נשים יהודיות, התחילו לתת להם מכות, ואצל הילדים כולם ידעו מי זה, ופשוט יתרו את הבתים של, של כל אנשי נילי, תפסו את שרה אהרונסון, את אבא שלה, את אח שלה, צבי אהרונסון, תפסו את כולם, והתחילו לעשות להם פלקות, מה שנקרא, על כפות רגליים ועינויים קשים. גם את... הם חיפשו, הם רצו לתפוס את יוסף לישנסקי ואת ראובן שוורץ, שהם ידעו שהם כנראה, הבינו שהם במחתרת. בסדר, ותפסו את ראובן שוורץ, עינו אותו, הכריחו אותה להביט בעינויים שלו ושל אחיה. הוא, ראובן שוורץ, שהוא היה גיסה, בן דוד שלה, התאבד בסוף, הוא מת מהעינויים, אנחנו לא יודעים כאן, מצאו אותו מת בתבטה שלו, כן, אולי או שהתאבד או ש... זה כבר היום קשה לדעת, המשיכו לענות אותה, הצלפות, מכות, צביטות במלקחיים, הנחת ביצים רותחות, אתם לא, לא משנה, זה באמת לא צריך לשמוע, והיא לא, לא מגלה שום דבר, שלושה ימים עינויים, והחליטו להעביר אותה לנצרת. לפני היציאה לנצרת, היא ביקשה ללכת להתקלח להחליף בגדים, היא הלכה הובלה לביתה זקופה וגאה, וביתה נכנסה לחדר האמבטיה, הפעילה את ברז המים וירתה לתוך פיה מהקדח, היה לה שם הקדח מוסתר בדלת, במשקוף של האמבטיה, הקדח ירתה לעצמה בפה. עוד משהו שלא יודעים. החיילים הטורקים ששמרו על הבית, הזעיקו לבית את דוקטור הלל יפה, ההוא של הבית חולים, היה רופא המושבות. והיא מבקשת ממנו שייתן לה, שייתן לה למות, שיזריק לרעל ושייתן לה למות, הוא לא, הוא לא עושה את זה, הוא שיתף פעולה עם הטורקים, הוא מנסה להחיות אותה, ארבע ימים היא גוססת, בסוף היא נפטרה מצייה. מעבירים את כל שאר היהודים לנצרת, ועוד איזה 15 יהודים אקראים שתפסו, כדי, תפסו את המקראים כדי להכריח את היהודים להסגיר את לישנסקי. מתחילים מרדף אחרי לישנסקי בכל הארץ. עוצרים עוד גן מעצרים, עוצרים את כל מי שזה, תופסים, משליחים לכלא ביפו, וכולי, הלאה. בינתיים הטורקים אפילו לחץ כבד על כלל תושבי זיכרון יעקב לגלות את מחבור של לישנסקי. זה הקטע שרציתי להגיע, רק בואו תקשיבו איך זה קורה. משה לאזור הטורקי נעם לפני כלל התושבים ואיים עליהם בטבח והרס המושבה. נערך טקס בבית הכנסת. ובו הוציאו את ספרי התורה מארון הקודש, בואו נחשוב מה היה בטקס. הדליקו נרות ונשבעו בנוכחות קהל רב להסגיר את יוסף לישנסקי. איך שיוודאי חנו. לישנסקי עצמו נמלט כשברשותו אקדח ו-80 לירות זהב. היישוב היהודי בארץ רדף אותו. וארגון השומר, ארגון השומר, נתן פקודה להוציא אותו להורג. כשנתפס בידי הארגון הזה, נורה מאחור בידי אחד השומרים. ירו לו בגב. יהודים, בארגון השומר, ירו בלישנסקי, ירו שהביא את כל הכסף להציל את היהודים, ירו לו בגב.
היורים חשבו שמת והלכו לדרכם, אבל לישנסקי רק נפצע בכתף, חבש את עצמו והמשיך בבריחתו. התחיל לעבור מנקודת יישוב יהודית אחת למשנה ברחבי הארץ ולבקש מחסה. אולם אימת השלטונות הביאה לכך שבקשתו נדחתה שוב ושוב. הוא נאלץ להמשיך בנדודיו פצוע וסנו. בשלב מסוים החליט להדרים ולנסות לחצות את הקו, את קו החזית אל הבריטים, נתפס על ידי בדואים והובא לירושלים, נחקר בעינויים, בעשרה ימים שמה הובא לדמשק. כל הסיפור, ותולים אותו ואת נעמן בלקין ביחד בדמשק. ממש בתוך בחנוכה, תפה תפה שם, קצת ממש לפני שהבריטים כובשים את הארץ. הנה הם צועקים, קוראים שם נילי, נצח ישראל לא ישקר. כן, יש שם, עושים שם איזה נאום, אבל זה הסיפור. זה בדיוק הסיפור שלנו. יהודי, שמציל יהודים, עם איכות קומה. עם איכות קומה, אין מה להגיד. סיפור קשה מאוד, וזה בדיוק מה שקורה את זה. כן, תופסים אותו, מנסים להרוג אותו. מסגירים אותו, יודעים שהם יחסלו אותו כמובן. הוא ועד לכי, כן, זה המקום שבו פלישתים נטושים, או כמובן שנקרא על שם סופו, ופלישתים הריעו לקראתו. ותצלח עליו רוח אדוני, ותהיינה האבותים אשר על זרועותיו, כפשתים אשר בערו באש. שמשון הוא אש, כן, הוא בוער, הכל פשתים, זה פשוט, וימסו אסוריו מעל ידיו. זה פשוט נמס. וימצא לכי חמור תריה, וישלח ידו ויקחיה, ויח בה אלף איש. תריה זה משחק מילים, כי תריה, תריה בערמית זה גם מושלכת. למה לכי חמור תריה? הבאתי לכם את הלכי חמור שלי, נכון? לא. לא הבאתי לכם את הלכי חמור. אני אביא לכם את פעם, אבל אחרי פסח. ודאי, אני יש לי לכי חמור. לא הבאתי לכם. דיברנו על זה, אבל. אני אביא לכם. חמור תראות שנראה. לכי חמור תריה זה משהו כזה. החמור יש לו לסת מאוד מאוד גדולה. אני הלכתי לגולדברג, אתם יודעים איזה גולדברג? לא שעיה? יש לו שם חווה של חמורים, של רכיבה. תביא לי לכי חמור, תביא לי שתי לחיים, כי זה בא במחובר. אני מניח, כי זה בא כזה לסת, אני מניח ששמעון פשוט פתח כזה, לקח איזה אחת, אני ניסיתי, לא הצלחתי. הצלחה על הרוח השם. אז ניסרתי בהם. בכל אופן, אז לכי חמור תריה, זה ממש חתיכת לסת, זה משהו בגודל כזה, פחות או יותר, אני יש לי קטנה יותר, כי יש לי איזה עייר. אבל זה משהו כזה גדול. זה עצם? זה עצם. עצם, תחשוב, עצם לסת, רק של חמור, תחשוב איזה לסת יש לו, נכון? יש לו חתיכת לסת. לבוד כזה. כן, זה יותר מגל. יותר מגל, זה בצורה קשתית כזאת. אבל השיניים. בעבר, אגב, ממש הם משתמשים בזה במגל. בעולם הקדום, היו מוציאים את השיניים ושמים לאבני צור באחורים של השיניים, והיו קוצרים, זה באמת, כי זה ממש מגל טבעי. הוא פשוט קוצר, נכון? ימי קציר חיטים, הוא פשוט קוצר, הוא קוצר פלישתים. באמת. ויאמר שמשון, אז ויח בה אלף איש. ויאמר שמשון, בלכי החמור, חמור חמורותיים, בלכי החמור, הכיתי אלף איש. כמובן שזה משחקי מילים. בלכי החמור, חמור חמורותיים. כלומר, הרמתי ערמות. הממעיט אסף עשרה חומרים. נכון, אתם איתי? כן, או הצפרדעים. חמור חמורותיים. אז בלכי החמור, אני עשיתי ערמות של חמורים. אבל חמור חמורותיים. הרמתי ערמות. בלכי החמור, הכיתי אלף איש. שמשון מאוד אוהב את משחקי המילים. הוא עורם ערמות. שזה, ויקחל אותו לדבר, וישלך הלכי מידו, ויקרא למקום ההוא, רמת לכי. גם זה משחק מילים, כי רמי בארמית זה... השליך, כן, רמת לכי. פה זרקתי את הלכי, כן? וזה מבטא, כמובן, השלכת הלכי מבטא כאילו שהוא לא צריך באמת את הלכי. זה רק היה האמצעי פה, ואולי, כמו שאמרנו, זה רומז לשבט יהודה וחולשתו. איזה, כן, אז... בסדר גמור, בדרך כלל, רק תשימו לב, יש פה איזה משהו שככה מי שרגיל לתנ"ך, אז יכול לשים לב פה למשהו מאוד עדין. בדרך כלל המשפט הזה, ויקרא למקום, זה סוף נושא. כן? על כן קרא למקום ההוא, וזה בדרך כלל הפסוק האחרון. ויקרא למקום ההוא, רמת לכי. ויצמא מאוד, ויקרא אל אדוני. ויאמר, אתה נתת ביד עבדך את התשועה הגדולה הזו, ואתה אמות בצמא, ונפלתי ביד הערלים. סוף מדומה, זה לא היה הסוף. איפה עוד מתחיל הסיפור הזה של הצמאון? מה גורם לזה? מה מביא אותו הצמאון? אחרי ש...
יש... הוא מראה איזה שהוא כאילו לא צריך לגנוש ברוך הוא, ואז... אחרי זה עצמו, כאילו, יקטי... או, המילה, נכון, המילה הקבעתית היא יקטי. המילה היא יקטי. ברגע שהוא מייחס לעצמו את הכוח, כן? יחי החמור, יקטי אלף איש, לא כאילו, בסדר, בלי הקדוש ברוך הוא, אני יקטי, והייתי חלותו לדבר, והשליך הלכים מידו, שזה באמת מראה את אותה נקודה, ויצמא מאוד, ויקרא אל השם. כלומר, ואז הוא, כן, עכשיו הקדוש ברוך הוא מזכיר לו את מקור הכוח. אני מזכיר שבהתחלה, בהתחלה דיברנו שיש לשמשון יש שני מקורות כוח. יש מקור כוח אחד שהוא מאבא שלו, ויש מקור כוח אחד שהוא אמא שלו. אמא שלו זה זה שהשם פועל דרכו, אפילו לא מודע לשליחות. אבא שלו זה המודעות לשליחות וכוח האקטיבי, הכוח של הפנייה אל הקדוש ברוך הוא. כן, אצל אבא שלו ראינו שהוא ויתר מנוח אל השם, וישמע אלוהים בכל מנוח. כן, זה הכוח שהוא מקבל מאבא שלו. זה ברגעים הכי קשים של שמשון, זה מה שקורה. נחזר רגע אחד ועוד רגע אחד ממש בסוף, כן, שהוא קורא אל השם, ויצמא מאוד, ויקרא אל אדוני, ויאמר, אתה נתת ביד עבדך את התשועה הגדולה הזו, ואתה אמות בצמא ונפלתי ביד הערלים, כנראה היד שלהם כנגד היד שלו, וישלח ידו ויקחיה. כן, קודם זה מראים איזה מזכיר לכם קצת את פרט העקדה, כן? וישלח ככה מידו אל המאכלת. התנ"ך לפעמים עובר להילוך איתי, נכון? קרים, וישלח ידו אל המאכלת. מה שלושה ימים הוא הלך, היה כתוב, והלכו שלושת ימים והלכו יחדיו, פתאום, וישלח ידו אל המאכלת. אז גם כן, גם אצל הלכי חמור, וישלח ידו ויקחיה, זה כנגד ונפלתי ביד הערלים, היד שלהם מול היד שלו, ויבקע אלוהים את המכתש אשר בלכי, ויצאו ממנו מים. זה מעניין מאוד, אפשר להביא פה שני פירושים, השאלה לאיזה לכי מתכוונים פה, והמפרשים פה מתלבטים בין שתי אפשרויות. יש מכתש בלכי, אבל גם בלכי של החמור יש איזה שקע כזה, ואז זה אומר שיוצאת לו דווקא מהדור הדבר שהוא זרק, והוא אמר, אני אסתדר כאילו לבד וזה, דווקא משם הקדוש ברוך הוא מוציא לו מים. אפשר להבין שהלכי זה שם המקום, אשר בלכי, כי וינטשו בלכי, כן? זה, אגב, כן, המקום הזה, יש זיהוי, כן? ויצאו ממנו מים, ויש ותשוב רוחו ויחי. על כן קרא שמה, אין הקורא, השם זה שהוא קורא לקדוש ברוך הוא, כן? ויקרא אל השם. אין הקורא אשר בלכי, עד היום הזה, כך כותב שמואל. אין הקורא, יש זיהוי למקום הזה, מכירים את היישוב נטע? דרום. נכון, דרום השפלה, כן? בשפלה הדרומית. אז על הפנייה לישור נטע יש מקום שזה מזוהה כעין הקורא. צריך לבדוק, צריך לבדוק משם מעיין שיצא מלכי חמור. כן, הלכי כבר מזמן, אבל מעיין עדיין. כן. על כן קרא שמה עין הקורא אשר בלכי עד היום הזה, וישפוט את ישראל בימי פלישתים 20 שנה. גם משפט של סיכום. משפט מוזר מאוד, משפט סיכום. מה עושה פה משפט סיכום? הפסוק הבא אומר וילך שמשון עזתה. זה יכול להיות שמאז הוא מדרדר, מדרדר כאילו. מעולה, איפה ראינו דבר כזה? איפה ראינו סיום מדומה? כן, אנחנו היום ראינו במלאכים. במלאכים ראינו סיום מדומה? יואש בני הולך. איזה פרק? אבל ראינו אחד יותר טוב. ג' מלאכים ב' פרק? ג' נשאר אחרי סיפור אלישע שם? ראינו, אבל סיפור. לפני שישה. לא, ראינו סיפור, ראינו יותר מוצלח. יואש, יואש מלאכי יהודה. איפה? י' ג' פסוק י' ב' זה מסכמים את דברי יואש. וישקע ביואחז עם אבותיו ויקברו בשומרון וימלוך יואש בנו תחתיו. זה? אה לא, הבנתי. וישקע ביואש עם אבותיו ויתר דברי יואש בכל שומרון ולא מדוע את זה בדברי ימים. וישקע ביואש עם אבותיו ויורה ושאל בכיסאו ויקבר יואש בשומרון עם מלכי ישראל וישע חלה וירד אליו יואש. איזה יופי. יש שמרנו את בסוף פרק ב' יואש מלך יהודה. מה זה שקוד דג ג' כן, אבל זה ממש בולט, זה ממש יפה. תראו עוד שניים כאלה. אחד בשמואל א' פרק י' ד'. שמואל א' פרק י' ד' פסוק מ' ו'. אחרי קרב מחמש, יונתן ונערו וכל הסיפור, ופודים את יונתן, ויעל שאול מאחרי פלישתים ופלישתים הלכו למקומם, ושאול לחד המלוכה על ישראל, וילחם סביב בכל אויביו, מואב, בני עמון, אדום, אחרי צבא, פלישתים וכל אשר לפני יהושע, ויעש חי, ויעש את עמלק, ויעצב את ישראל מיד שוסר. ויהיו בני שאול, יונתן, וישבו עם קישוע, השם שתי בנותיו, השם אחיה מירב, השם מתנה מיכל, השם אשת שאול, זה פסוקי סיום. כן, השם צר צבאו, בנר בנר,
דוד שאול, אבינר בנר ודוד שאול, וקיש אבי שאול, ונר אביו אבנר, ותהיה מלחמה חזקה פשוטים כל ימי שאול ורעה וכו'. זה פסוקי סיום. אבל ימי שאול נמשכים עד סוף ספר שמואל ב'. כן? עד... ממש. תראו עוד אחד כזה, יותר יפה. בתחילת שמואל ב'. שמואל ב' פרק ז'. פרק ז', בוא נראה, לא, פרק ח'. סוף פרק ח'. שמואל בית פרק ח', מתוארות פה בפרק ח' כל המלחמות של דוד. הפסוקים האחרונים של פרק ח', תסתכלו, ימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, ויואב בן צרויה על הצבא, ויהושפט בן אחילות מזכיר, וצדוק בן אחיתוב, ואחימלך בן אביתר כהנים, ושריה סופר, ובנייהו בן יהודה, וקדי ואבדתי, ובני דוד כהנים היו. זה פסוקי סיום. ממש פסוקי סיום, כי אני אקריא לכם איך נקרא, איך נראה הסיום, הפסוקים האחרונים של ספר שמואל בית. בשמואל ב' פרק כ', פסוקים האחרונים האחרונים של שמואל ב', סוף פרק כ'. אותם פסוקים בדיוק, בשינוי לפעמים של שמו כמה שמות, ויואב אל כל הצבא, ישראל, ובני הבן יהוידע על הקריטי ועל הפליטי, והדורם על המס, וישפט בן החילוד המזכיר, ושווה סופר, וצדוק ויבטר כהנים, גם יראה יראה, הכהן לדוד, אותם פסוקים ממש. מבדלים פה שם שניים פה, איזה שם כזה, שם אחר. גם על בני שאול, כאילו, הם מופיעים בסוף ספר שמואל. נכון. מה זה בא להגיד אז בעצם? מתי הם מביאים סיום? זאת אומרת, הלוואי שהיה נגמר כאן. היה ראוי שיגמר כאן. את זה מה שאני אומר עכשיו, לא אומר, נמצאתי, הרד"ק פה כותב. והאמת שהרד"ק לקח מחז"ל. חז"ל אומרים, תחילת קלקולו בעזה. של שמשון. המשפט הבא זה בהלך שמשון עזתה. אז תחילת קלקולו בעזה. משם התחילה הירידה. אצל שאול זה בדיוק לפני מלחמת המלכים. אצל דוד זה בדיוק לפני... גם היום. סיפור בת שבע. גם היום הקלקול מתחיל מעזה. גם היום הקלקול מתחיל מעזה. כן, זה לא השתנה. זה שמור לי מעזה הבא, אבל נכון. כן, זה בדיוק הנקודה. נכון. הולך ו... אני אותו רגע, הולך ומדרדר. אז וישפוט, אז יש פה סיכום. סיכום שבעצם אומר... וזה הסיכום של ספר שופטים, שם זה סיכום של ספרי מלכים. פה סיכום של ספר שופטים שאומר, היה ראוי שיגמר כאן, חבל שלא גמרנו כאן, ומכאן בעצם אנחנו רק נלך ונדרדר. רק ילך וירד. מה מצבן בזמן? אז בואו נתחיל עוד ארבעה פסוקים. וילך שמשון עזתה, וירא שם אישה זונה ויבוא אליה. לעזתים לאמור בא שמשון הנה. ויסובו וירבו לו כל הלילה בשער העיר, והתחרשו כל הלילה לאמור עד אור הבוקר והרגנו. ויש פה כמה דברים מעניינים. וילך שמשון עזתה, וירא שם אישה זונה ויבוא אליה. סיפור מאוד קשה. שופט הולך לאישה זונה ויבוא אליה. כן? שהוא מזכיר את יהודה. מה? שהוא מזכיר את יהודה. מה? שעוד פעם חוזר רק הפעם ממש עם האישה הזונה. כן, נכון? ופה אבל זה ללכת, שאם בפעם הקודמת היית יכול להגיד טוב, הוא מתחתן איתה, אנחנו רואים איזו הידרדרות בנשים של שמשון. בהתחלה זה אישה שהוא מתחתן איתה, סתם גם גאיר אותה, כמו שאומר הרמב״ם. פה היה שם אישה זונה, בפעם הבאה זה כבר יהיה עם גלילה, כן? זה... ויהיה... אפשר להגיד שהיה לזה מטרה כלשהי? אני מסכים איתך עוד רגע, אנחנו ננסה לראות איך רואים את זה בפסוקים. הפסוק הבא, הפסוק ב', הוא בכלל פסוק מוזר. לעזתים לאמור בא שמשון הנה, ויסורו וירבו לו כל הלילה בשער העיר, והתחרשו כל הלילה לאמור עד אור הבוקר והרגנו. חסרה מילה בפסוק. ויוגד. ויוגד, חסרה מילה ויוגד. היה צריך להיות כתוב ויוגד לעזתים לאמור בא שמשון הנה, אז יכול להיות שמישהו בדיוק השתעל. אתם יודעים כששמואל הנביא הכתיב את הספר, ואז לא שמעו את הויוגד. אבל כאילו, מוזר. לאמור בא שמשון הנה, ויסורו וירבו לו כל הלילה בשער העיר. והתחרשו כל הלילה לאמור עד אור הבוקר והרגנו, וישכב שמשון עד חצי הלילה, ויקום בחצי הלילה, ויאחז בדלתות שער העיר. זה לא מובן. רגע, אם הם כל הלילה מחכים לו בשער העיר, אז איך שהוא קם בחצי הלילה, הם לא רואים אותו. כן, מאוד מאוד מוזר. אולי זה כל העניין. מה? אולי על החושך. אבל והתחרשו כל הלילה לאמור עד אור הבוקר והרגנו. כלומר, זה מחפשים אותו, כי זה הנקודה. שהבוקר, אז הוא בטח יצא. אנשים יוצאים בבוקר, אז בבוקר אנחנו נוכל לראות אותו. נכון, זה לא רק על לראות אותו, כן, אבל ישכב שמשון עד חצי הלילה, ויקום בחצי הלילה, ויחוז בדלתות שער העיר ובשתי המזוזות, ויסיים עם הבריח, חז"ל גם עושים חישוב, איזה גודל זה היה,
וישים על כתפיו, ויעלה מראש ההר אשר על פני חברון, וגם סיפור מאוד מוזר ומאוד מעניין מה הוא בא להגיד, ומה רוצים פה מחברון, חברון בכלל, מעזה וחברון, כמו שאתם יודעים. אז מהזה שבשניהם יש ערבים, כאילו ממש ממש רחוק, זה מאוד לא פשוט. אז מה בדיוק הולך כאן? אולי זה, הוא חושב את זה. ש? אולי הוא חושב את זה שמשון. לא, אני לא, שהוא כתוב, אז הוא כנראה עשה את זה. לא, להזתים למור, אולי הייתה להזתים למור. אה, להזתים למור זה מצוין, מה שאתה אומר, אז בואו נתחיל מההתחלה. וילך שמשון עזתה. הסתכלו, בואו נלך עוד פסוק, תקראו עוד פסוק אחד, את פסוק ה'. ויהי אחרי כן, ויהיה אישה בנחל שורק ושמה דלה. כאן ברור שהוא קודם אוהב את האישה, ולכן הוא הולך לנחל שורק, נכון? ויהב אישה בנחל שורק ושמה דלילה. גם אנחנו יודעים את השם שלה. זה אומר שבאמת זה מתחיל מהקשר עם האישה. לעומת זאת, תסתכלו למשל בתמנה, בארץ שמשון תמנתה, ויהר אישה בתמנתה מבנות פלישתים. אז זה מתחיל עם ירידה לתמנה, ואז הוא מוצא שם אישה. זה באמת מה שכתוב בפסוקים, שמה? כי טוענה הוא מבקש. המטרה היא לרדת תמנתה. זה המטרה, המטרה היא תמנה. הוא רואה שם אישה, זה הדרך ולא ליצור שם את החיכוך. בסדר? אז יש וירד תמנתה ויר אישה, זה דבר אחד, ויש ויהי אחרי כן ויהב אישה, וזה, ואז ברור שיש לה גם שם, נכון? כי מקודם למה אין שם לאישה בתמנה? היא לא רואה משמעותית. היא לא משמעותית מה השם שלה, זה אישה אקראית לגמרי. ויהיה שם אישה ויהיה לה, היא מתחתן איתה, לא, אין לה שם, כי זה בכלל לא משמעותי. כן, חתן אבא שלה. כן, אבא שלה, נכון, בדיוק כך, זה בדיוק התואנה הוא מבקש. הוא מבקש, זה רק איזה חיטימצי כזה להתחכך עם פלישתים. עכשיו, מה נחזור לעזה? מה הסיפור שלנו? וילך שמשון עזתה, וירא שם אישה זונה ויבוא אליה. נכון? תואנה הוא מבקש. נכון? זה בדיוק כמו בתמנה. הוא עולה, דבר ראשון, וילך שמשון עזתה. לא כתוב, וילך שמשון אל אישה זונה, אלא הוא הולך לעזתה. ועכשיו הוא צריך, זה בדיוק מה שכתוב בפסוק השני. לעזתים למור, זה לא ביוגד לעזתים למור. צריך להגיד, המעשה. הוא עושה את זה כדי לומר לעזתים שמה? מה שמשון אלה. בסדר? זה לא ביוגד. המעשה הוא לעזתים למור. השאלה היא רק איזה מעשה מביניהם הוא זה שבא להגיד לעזתים. בדיוק המעשה שאתה חושב. זה שאחד, אני לא, עזה, מכל הערים של פלישתים יש את אשקלון, אשלוד, גת, זה הערים שנמצאות בצפון. עזה זו העיר הכי פנימית של פלישתים. ומהמשך אפשר להוכיח שהיא הייתה בירת פלישתים באותה תקופה, כששמשון אחר כך נופל בידם, לאיפה הם לוקחים אותו? לעזה, כן? היא הייתה העיר המרכזית. והוא, אתם באים לחפש אותי ביהודה? בצהרי היום אני נכנס לעזה. אני זוכר שהסתובבנו בצהרי היום בעזה. אז היה אפשר באמת. השאלה היא אם כאילו הוא ירד לעזה ואז אופס הוא חטא, כאילו הוא ירד לעזה כדי להגיד אופס הוא חטא, או שהדרך שלו... הלקיחה של האישה היא חלק מהאמירה. דיברנו על זה גם בתמנה. יש פה אמירה, וראינו שם את ההדגשה, הוא לוקח אותה כך לי, ובית היי פלישתים מושלים בישראל. התפיסה הכללית, תחשוב היום על הערבים, כן? שמי לוקח ממי את הנשים? החזק לוקח מהחלש, בסדר? אצל הערבים, גם עד היום, כן? שערבי, שישכם עם איזה זונה יהודיה, או כן? או עושים איזה יהודיה, זה חלק מהמאבק. כן? זה מה זה. כששמשון בא לעזה, נכנס בצהרי היום, זה אמירה. כשהוא שוכב שם עם אישה זונה, זה אמירה. אני החזק, אתם החלשים. החזק לוקח את האישה של החלש. בכל התנ"ך זה ככה. בצורה כזאת או אחרת זה מקטין את החטא. בוודאי, בוודאי. אני משתדל בוודאי להקטין את החטא. עדיין יש פה איזשהו משהו שהוא לא. למה? כי היא הלך אחר עיניו, כמו שאומרים חזק וכו'. אבל ועדיין, אז יש פה תחילת קלקול, אומרים חזק. לא, כן, אבל עדיין, זה הולך אבל ומדרדר. אם מקודם זה היה בצורה של קידושין, אז עכשיו זה והיה שם אישה זונה. אז עדיין, יש פה משהו רע. הדרך שהתנ"ך גם לרמוז על זה שיש פה, שזה לא חיובי, זה החזרה על המילה לילה. תשימו לב כמה זה קורה. כן? לעזתים למור בא שמשון, הנה ויסובו וירבו לו כל הלילה בשער העיר, והתחרשו כל הלילה למור עד אור הבוקר, וישכב שמשון עד חצי הלילה ויקום בחצי הלילה. היה אפשר לכתוב, וישכב שמשון ויקום בחצי הלילה, זה גם היה בסדר. אפשר היה לוותר פה על כמה לילות, נכון? וירבו לו כל הלילה והתחרשו למור. זה הכל בסדר, יש פה הרבה לילה מיותר, והלילה הוא בא להגיד שהמצב הוא לילה. המצב של שמשון הוא לילה,
רואים את זה הרבה הרבה, זה דבר שקורה הרבה בתנ"ך, בספר שמואל, אני אתן לכם דוגמה אחת, אבל יש לזה כמה וכמה דוגמאות בספר שמואל, שהלילה המצב הוא מסמל את הזה, למשל דוגמה מאוד טובה זה המצב של שאול, שאול בלילה, כן, אני, זה כי לא אכל לחם כל היום וכל הלילה, ואז הוא קם בלילה והולך אל האישה, בסדר? ויאכלו ויקומו וילכו בלילה ההוא. בסדר? אז זה דוגמה. והשכם דוד ובאנשיו ללכת בבוקר. כמה זה מודגש שם? בסוף פרק תפתח. ואתה השכם בבוקר, ועבדי אדונך אשר באו איתך, והשכמתם בבוקר, ואור לכם ולכו. והשכם דוד ובאנשיו ללכת בבוקר. שאול בלילה, דוד בבוקר. דוגמה נוספת לזה, זה הסיפור בגבעון, אחרי המלחמה בגבעון. אותו דבר בדיוק. איפה המלחמה שלנו בגבעון? סליחה, זה בתחילת שמואל ב' עם משבושת. בואו נראה את זה. כן, כתוב ככה, דוד עם משבושת, שמואל ב' פרק ב', כתוב ככה. ויאמר יואב חי, השם כאילו לדיברת הגיעה זמן הערב, וכו', ואבנר ואנשיו הלכו בערבה כל הלילה ההוא, ויראו ויכו ביתרון ויבואו מחניים. ועבדי דוד יכו, ויסעו את ישראל ויקברו בקבר אבי, וילכו כל הלילה יואב ואנשיו, ויאור להם בחברון. והפסוק הבא, ותהיה המלחמה ארוכה בין בית שאול ובין בית דוד, ודוד הולך וחזק, ובית שאול הולכים ודלים. ובין שאול יש לילה, ודוד, ויאור להם בחברון. חברון, יש שבו מלחמת דוד. כלומר, הלילה והיום הם מסמנים את המצב. שמשון במצב שלהם. אז רק בואו נסיים, אז מה קורה? אז הבנו מה הוא עושה. כן, יש פה עדיין תואנה מבקש, אבל זה במדרגה הרבה יותר נמוכה ממאשר המדרגה שבה התחלנו. וישכב שמשון עוד חצי הלילה ויקום בחצי... אז רגע, מה כתוב? סליחה, והיו לעזתים למור בא שמשון הנה, ויסובו, מה זה ויסובו? אנשים מחפשים אותו בכל העיר. ויסובו, מחפשים אותו בכל העיר. מלבין. והרבו לו כל הלילה בשער העיר, והתחרשו כל הלילה למור, עד אור הבוקר והרגנו. לא הכוונה שהם אורבים לו כל הלילה בשער העיר, אלא הם מראש מתאספים לשער העיר. ושם הם הולכים לישון, כדי שלא בבוקר הם יצטרכו לקום ולהיאסף כולם בשער העיר, כי הוא בטח יצא על הבוקר, אלא אנחנו נחכה, הם ישנים שם. יש תאים כאלה, השערים של העיר הקדומה, והם ישנים שם, הוא פשוט לא מחכה. הוא פשוט קם באמצע הלילה ויוצא. כן, בדיוק, גם הכוננות עם שחר, מה שנקרא. כן, ממש על הזה, והוא קם באמצע הלילה, הם עדיין ישנים. הוא מרים אותם כאילו בפנים? אני לא חושב שהוא מעיר אותם. לא, הוא מרים אותם אבל? לא, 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 לא. השער הקדום של העיר הוא בנוי מכמה תאים, חדרים בצדדים, ובסוף יש גם שער, דלת. אפשר לראות את זה בכל מיני מקומות. וישכב שמשון עד חצי הלילה, ויקום בחצי הלילה, ויחוז בדלתות שער העיר ובשתי המזוזות, שזה החלק הכבד דרך אגב, הדלתות זה לא משהו כבד, זה כאילו. כבד, אבל זה מעץ. דלתות זה כאילו חלק מהמשקול. בדיוק. הוא לוקח, הרי איך זה עובד? יש שתי דלתות, הדלתות סגורות, מה שמחבר את הדלתות שלא יזוזו, שלא ייפתחו, בלילה סוגרים את השער בלילה, שאף אחד לא יצא. לא יכול לצאת. יש בריח, לא, יש בריח. בריח זה מוט גדול מברזל שתופר מצד לצד. איך הוא עושה שזה לא ייפתח? הוא תקוע בשתי המזוזות. אתם מבינים את זה? מדמיין. שני דלתות, ויש מוט שחורז את שניהם, והוא תקוע במזוזות מצד אחד ומצד שני. אפשר לראות את זה אפילו בערים, בשער יפו, אתם יכולים לראות דבר כזה. תסתכלו פעם, תציצו מאחורי הדלת ברזל, היא דלת עץ מצופה ברזל כזו, היא לא זזה, היא תקועה. תציצו מאחורי, תראו שיש בריח, יש בריח לרצפה ויש בריח שמחבר, שאפשר לתקוע. כל הערים הקדומות, זה קורת עץ ענקית, קורת עץ עבה גדולה, שהיא לא תישבר, אי אפשר לפרוץ אותה, היא לא תישבר אם קצת תדפקו על הדלת, יראה עם איזה אין ניגוח או משהו. והיא מחוברת למזוזות. הוא פשוט תופס את הבריח, והכל זז. השער עם המזוזות שתלויות על הבריח. כן? זה החלק הכביר. והסתאם עם הבריח, ככה הוא לוקח אותם, וישם על כתפיו את הבריח, ויעלם אל ראש ההר אשר על פני חברון. בואו, זה ודאי מתקשר לכל מה שדיברנו. האריה, החמור, חברון. כן, סלע איתם, הניסיון לערב את שבט יהודה במלחמה. מה הוא בעצם אומר? פתחתי את העיר. מה נקודת התורפה של העיר? הנקודה הכי קשה לכיבוש. השער. עיר בלי שער. נכון, מה זה להשיב מלחמה שערה?
להכריז את המלחמה, אלא שער. כן? לא יבושו כי ידברו את אויבים בשער. השער הוא נקודת התורפה של העיר. פתחתי לכם. רק תיכנסו. מה כאילו? בבקשה. אין כל בן קשה. אנשי יהודה ישנים לגמרי. הניסיון של שמשון לעורר את שבט יהודה לא צולח. הזנב לא מצליח לקשקש בכלב, מה שנקרא. או במקרה הזה באריה. כן? הוא הזנב, שמשון הוא הזנב, כן? נחש. זנב לאריות. הזנב של שבט יהודה, והוא לא מצליח להעיר את האריה. רק הזנב. זה הכניסה היחידה לעיר בערך השער? כן. בערים העתיקות יש רק שער אחד. אין שני שערים. יש עיר אחת שאנחנו מצאנו לשני שערים. איך קוראים לעיר? שעריים. והיה כל כך מיוחד שקראו לעיר על שם התופעה. אין. זה גם הגיוני. אני לא אצור שתי נקודות תורפה לעיר. במצרים שירדו ליוסף. מה, בחזל שם? אני לא בטוח שזה שערים של העיר או שערים של הארץ. בכל אופן, מה שברור לי שחזל לא ניסו לתאר מציאות, כאילו. אלא זה נגיד רעיון. אבל בערים חדשות יותר, נגיד בירושלים העתיקה, היום אתה רוצה שבעה שערים. אבל בעיר קדומה אין דבר כזה. יש רק שער אחד. שער העיר. יש את הפרצות האלה. מה? יש את הפרצות. יש לפעמים מעברים, תמיד דיברנו על זה בתחילת הספר, שיש מה שנקרא מבוא העיר. כלומר, כל מיני מעברים יציאות סתר החוצה. כן, האדם גר בצד אחד, הסתדש לו בצד השני, הוא לא יעשה את כל הסיבוב דרך השער, אלא היו מעברי סתר קטנים, אבל זה לא, צבא לא יכול להיכנס משם. מצאנו כאלה, מצאו כאלה ביריחו, מצאו כאלה במגידו, יש, אנחנו יודעים להגיד שהיו כאלה, אבל לא שערים. שערים מצאנו בהרבה ערים. שער זה, שער, אני פעם יצא לנו לראות את זה, שער זה לא דלת. שער זה מוסד. זה ממש מוסד. שער של עיר זה מוסד שלוקח עשרות מטרים. יש רחבה מבוצרת לפניו. אנחנו ממש מצאנו כאלה בארכיאולוגיה. מצאו כאלה בדן, במגידו, בגזר, בירושלים העתיקה מוצאים כאלה. כלומר, יש רחבה מבוצרת לפניו, והשער עצמו הוא באורך של לפעמים 20 מטר. יש לו דלת, ויש לו עוד דלת בצד השני, ותאים באמצע, ואחריו יש זה, ויש טכניקה שלמה איך בונים אותו. כלומר, בגלל שזה נקודת התורפה, היא מאוד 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 מבוצרת. יש מגדל על השער. אם זו פעם נדבר על זה, אני הולך לראות אחד כזה, זה באמת אפשר לראות פה בדן, למשל אפשר לראות אחד כזה, ונדבר עליו ככה ממש בשטח, לראות את זה. ממש, רואים את הכל, המון מושגים שלנו היום נגזרים מהמושג השער. השופטים שיושבים בשער, למשל, שער הדולר. כמו שער הדולר. כי, הרי איך אומר לי שער? שעתיים, שעורים. בשקל, בשער שומרון. בשער קובעים כמה יעלה. זה המקום המרכזי של העיר. בסדר? ועוד הרבה, הרבה, הרבה. שם היה השוק ושם היה המשפט? שם היה השוק, כתוצאה החוצות, ליתר דיוק. מחוץ לשער, לכן זה נקרא חוצות. בסדר? חוצות ירושלים זה מה שהם מחוץ לשער, כי לא רצו שיכנסו פנימה. כלומר, כשבאים, באים אנשים לקנות מהעיר. אתה לא רוצה שהם יכנסו פנימה וידעו את יסודות העיר, נכון? אתה עושה את השוק מחוץ לשער, זה נקרא חוצות, חוצות אשקלון. חוצות עושים לך בדמשק כאשר שם אביב, נכון? משומרון, בן הדד לאחאב. כן, אתה עושה חוצות, אז זה החוצות, זה מחוץ לשער. עכשיו, כיוון ששם כל העסק, כל השוק והכלכלה, אז שם יושבים גם השופטים, כי כל הבעיות זה שם, נכון? אז גם כל התליות זה שם. תכנסו פעם באקווה העתיקה, בשער הים, איך שאתה נכנס מולך קורה כזאת מצד לצד. שם כל הגוברים. כן, שם רואים. אתה רוצים לתלות מישהו, אז תולים שם. הכל מתרחש בשער. זה המקום המרכזי של העיר. כמו היום, היציאה מבית כנסת בליל שבת. הכל קורה שם. אתה רוצה שמה לזה? לא היה שם, אף אחד לא יודע. נכון? בועז ורות. ובוא לשער, דבר ראשון. עוברים אל השער, כאילו זה המקום הכי, זה המקום המרכזי, כולם עוברים שם, כל מי שקונה עובר שם, כל משפט עובר שם, הכל נמצא שם, זה המקום המרכזי. זה אנחנו יודעים, גם מבחינה רוחנית עוד בטעמים, אני מדבר במות השערים, איתן, כאלה יש יום, כן, שמנטצת במות השערים, יש שם במות, מקריבים שם, כי זה המרכז, זה המקום הכי... בענייננו השימיז. יאללה, נעצור.